שואל? אני הבנתי מהקריאה בספר, יש משפט שחוזר מדי פעם, שההבנה שלי בו היא משהו כמו, האדם הוא משוגע גדול, הוא כל כך משוגע גדול שהוא חושב שהוא חכם. אז אני אומר, אם המדע, אם אדם הוא כל כך משוגע, אז למי מדברים? מה... מה אדם מדברים? שאלה, רציני. כן. זה כמו שהרבה פעמים בן אדם אומר, אם אני כל כך משקר, אז מה אתה רוצה ממני? אבל יש תמיד את השאלה הזאת. אז התשובה היא כזאת. התשובה היא שבתוכך, הסברתי לך את זה פעם, כשאני מדבר איתך, אני מדבר עם כמה חלקים. מדבר עם חלק, זה כמו שפעם רבי נחמן אמר, אני לא מדבר אליך, אני מדבר לנשמה שלך. וגם אם אתה לא מבין, שב ותקשיב, כי הנשמה שלך מבינה. מה הכוונה? זה אמת? כן. מתת מודע, נכנס לך... מה הכוונה הנשמה? הכוונה החלק הפנימי שבך. העומק השכל שלך מצטייר לו משהו. זה הכוונה. שמה הכוונה? הכוונה ש... בוא נסביר מה הנמשל של מה שכתוב שם. הוא שואל שאלה בסיסית. הוא אומר, אם באמת האדם הוא כל כך משוגע, יש משוגע שיודע שהוא משוגע, ויש משוגע שהוא כל כך משוגע שהוא לא יודע שהוא משוגע, ויש משוגע שהוא כל כך משוגע שהוא חושב שהוא הכי חכם. אז הוא הכי קשה להציל אותו. ואז הוא אומר, אז אם באמת, בוא נניח, אז הוא אומר לעצמו רגע, אז אם אני באמת כל כך משוגע, עד כל כך שאני חושב שאני חכם, אז אין לי תקווה. כאילו, אז למי פנית? אז מה רצית? אבל אם הוא חושב את זה, אז אתה אומר שהוא לא משוגע כזה. נכון. אז קודם כל, אם הצלחת להטיל ספק בחוכמה שלך, פתחת פתח לזה שאתה תהיה חכם. אבל הוא לא מצדך. מה שאני בעצם בא לומר, שבתורך יש את המשוגע הכי גדול ואת החכם הכי גדול. אלא שכרגע אתה מזדהה עם המשוגע הכי גדול. לא אתה, ספציפי בעיקרון. עכשיו, מה הכוונה, מה הנמשל של הטקסט? הדבר, כשאני אומר למישהו, תקשיב, אולי אתה כל כך משוגע עד כדי כך שאתה חושב שאתה הכי חכם. מה אני בעצם בא לומר לו? אני אמר לו, אולי הדבר שנדמה בעיניך להכי משוגע, אולי הוא הכי חכם. זה בעצם הכוונה. אולי מה שנדמה לך הכי משוגע, זה הכי חכם. מה נדמה לך הכי משוגע? איך נבדוק מה נדמה לך הכי משוגע? לפי מה שאתה לא יכול לתפוס. כאילו, כל דבר שאתה יכול לתפוס, זה אומר שאתה עוד אומר, יש בזה חוכמה. ומה הדבר שאתה הכי לא יכול לתפוס? שיש ואין זה אחד. וזה גם, שזה גם אחד וגם לא אחד בו זמנית, זה לא יכול לתפוס. עד כאן, זה משוגע. טוב, זה משוגע. טוב, זה, אל תדבר איתי, זה משוגע, זה אין אפשרות. ואז אני אומר לך, אולי אתה, ואז אתה אומר, עכשיו, ברגע נגיד שאני בא ואומר למישהו, אתה יודע, הכל כל כך אחד, עד כדי כך שזה אחד ולא אחד, ובו זמנית, זה גם אחד וגם לא אחד, והכל אחד. אז מה הוא אומר? הוא אומר, תראה את המשוגע הזה, הוא אומר, איזה מזל שאני לא משוגע כמוהו. אתה מבין? כן. כמוהו, כאילו. אז אני אומר לו, אולי אתה כל כך משוגע, שאתה חושב שאתה חכם. מה זאת אומרת? אולי זה שאתה ממש בטוח שהדבר הזה זה שיגעון? כשמישהו אומר, אני בטוח שזה שיגעון, הוא בעצם מתכוון לומר, אני בטוח שאני חכם. אמר לו, אולי לא. אולי אתה כל כך משוגע, שהדבר הכי חכם, הצלחת להגיד שהוא משוגע. אמרת, אולי אתה כל כך משוגע עד כדי כך, שהדבר שנדמה לך הכי משוגע הוא בכלל הדבר הכי חכם. ובתוכך, שאני בעצם מתכוון לומר, אולי זה שנדמה לך שיש ואין זה אחד, שזה נדמה לך הדבר הכי משוגע, אולי זה הדבר הכי חכם ששמעת במחייך. ושנדמה לך הכי שיגעון זה בכלל הכי חוכמה. אתה מבין? עכשיו, ברגע שאני אומר לבן את הדבר הזה, אז יש בתוכו שני צדדים, יש בתוכו גם את הצד של המשוגע, אבל יש בתוכו גם את הצד של החכם. וגם אם נאמר שהוא עכשיו חכם, אז יש בתוכו גם את הצד של המשוגע. יש בתוכו גם את הצד ההפוך, זה לא משנה. גם אם נאמר שהשכל שלך הוא עכשיו הכי חכם, בסדר, יש בתוכו גם את הצד של האפשרות להשתגע. שמשוגע לגמרי. אם הוא רק משוגע. לא משנה איך נגדיר אותך, בסופו של דבר יש לך את האפשרות לחשוב הפוך ממה שאתה חושב. שזה בעצם משוגע? אני לא אגדיר, אם הוא לא אכפת לי. אפשר להגיד שיש ואין כאחד למשוגע, אפשר להגיד שיש ואין כאחד לחכם. לא משנה, ההפך מה שאני חושב, זה... הדבר שאתה לא יכול לחשוב עליו, פירושו הדבר שנתפס בעיניך כמשוגע. משוגע. כן. אז כשאתה אומר שהאדם הוא משוגע, אתה מתכוון... שחושב שהוא חכם, הכוונה היא האדם כל כך בטוח שמה שהוא חושב זה נכון, ובמקרה הוא בטוח בדבר הכי לא נכון.
הבנת את הנקודה? הבנו? ואני פונה, ואני פונה לחוכמה שלך, אז למי אני מדבר? אני מדבר לחלק בך שיכול להבין את מה שאני אומר. כי אם היה מחויב המציאות שאתה חושב איך שאתה, אז אין לי מדבר. אבל החשיבה שלך היא לא מחויבת המציאות. כי אתה עצמך יכול לחשוב אחרת. שזה פלא, אני רוצה להבין את זה. איך זה, איך, אם אני משוגע, אם אני משוגע, לא אולי משוגע, אם אני משוגע, רק משוגע. אם אתה משוגע, אין פתרון. אין פתרון. אין פתרון. אז מה אתה אומר, אתה גם משוגע? אני אומר לך, אתה לא רק משוגע. אתה גם משוגע. כן. מה זה? כרגע, בבו זמנית? כן, למה? לא יכול להיות שיש משהו שהוא גם וגם. הכוס הזאת היא חצי מלאה, חצי ריקה, אבל לא יכול להיות. מה, הוא גם מלא וגם רק? אם אתה רק משוגע, מה השאלה כאילו גם מצד שני? מה, לא יכול להיות אבן, לא יכול להיות יעלום שמלוכלך בבוץ? מה, הוא גם בוץ וגם יעלום? הוא גם בוץ וגם יעלום. אבל מה זה אם אתה מתכוון שזה רק משוגע? עכשיו, האם יכול להיות מישהו שהוא רק משוגע? לא. למה לא? כי לפי מה שאני מניח... כי בכל דבר יש גם דבר חכם. זאת הסיבה. כמו שאמרנו... מאחר ששום... ככה, אם נאמר שיש תפיסת מציאות מוגדרת שהיא נכונה מבחינה אבסולוטית, אז יכול להיות מישהו שהוא יהיה רק משוגע, אם הוא לא חושב לפי אותה תפיסת מציאות מוגדרת. אבל אם אנחנו מבינים שכל תפיסת מציאות מוגדרת היא לא נכונה באופן מוחלט, אז במילה זה אומר שכל הגדרה יש בה משהו מן האמת. אם נאמר שיש... אם נאמר שיש תפיסת מציאות אחת שהיא הנכונה, מוגדרת והיא הנכונה, אז מי שמצליח להיות בהגדרה השנייה, אז הוא רק משוגע. אם נאמר שיש... אבל מה זה משנה? אם נאמר שיש תפיסת מציאות מוגדרת, אם נאמר ש... בוא ניקח דוגמה לדבר משוגע. תן לי דוגמה לדבר משוגע. בלי שיש שולחן הזה, לא פה. אני אשנה שאין פה שולחן. לא, משוגע זה... לא, לא, בוא ניקח בין שאין פה שולחן. מה זה נראה שולחן? בן אדם שהולך ברחוב ורואה דמויות, סכיזופרן, כאילו, על מלא, שכאילו, שדבר... בוא נעשה הפוך. בן אדם שאומר שיש פה פיל, בסדר? זה אותו דבר. להגיד על השולחן, להגיד על השפיל, זה אותו דבר. זה אמרת, למה אתה אומר שהוא משוגע שהוא אומר שאין שולחן? תגיד שהוא משוגע שהוא רואה דמויות. הוא רואה שמדברות אליו, רואה קירות. אבל זה אותו דבר, אבל להגיד יש פיל או להגיד אין שולחן זה אותו רמת שיגעון. זה אותו דבר. הוא אומר יש על מה שאין, הוא אומר אין על מה שיש. אותו דבר, בסדר? עכשיו. אוקיי. אם נאמר שהחוקיות שלנו, שמה שיש יש, שמה שאין אין, היא נכונה מבחינה אבסולוטית מוחלטת, היא האמת המוחלטת. מה שיש יש, מה שיש. מה שאתה רואה יש, מה שאתה לא רואה אין. אם נאמר שזאת האמת המוחלטת, ממילא, כל מי שלא נצמד לאמת המוחלטת הזאת, הוא רק טועה. אבל מאחר שמה שאנחנו אומרים זה לא אמת מוחלטת, לכן גם מי שלא נצמד לאמת הזאת, הוא לא רק טועה. נכון. אז זה הכל, אז הוא גם צודק. אז לכן אין משוגע אופן מוחלט. טוב, את הנושא הזה הבנו? מישהו רוצה להוסיף על זה? מה הבנת? קודם כל, בשאלה שהוא שאל, אם אני באמת משוגע, אל מי מדברים? נכון. אז התשובה היא שהוא לא באמת רק משוגע, בכל אחד יש גם את המשוגע וגם את החכם. אם רק היית שקרן, לא היה מדבר איתך. אבל זה לא מחויב המציאות, אתה גם שקרן וגם דובר אמת בו זמנית. טוב, את הנושא...